הקיר הזה הוא בעצם חלק מהקירות השלום בעולם של City Arts. כי זה Pieces for Peace with Youth from around the world. אז אני רציתי שהקיר הזה יהיה גם מקומי וגם עולמי. הדבר הזה כל כך שייך למקום, שזה מה שעושה אותו, ובאמת לחלק שזורם עם הסביבה. נכון. ואני חושב שהרבה אנשים יבואו להנה לראות את הקשתות האלה ואת התוצאה של שיתוף פעולה יהודי-ערבי, ואולי גם ילכו לבניין פרס, לבית פרס לשלום. אני חושב שהרבה יותר אטרקטיבי לבוא לראות את הקיר הזה, שהוא נעשה על ידי יהודים וערבים, ילדים יהודים וערבים, מה שלראות את הבניין. אבל ללא ספק, אחד יביא לשני, אולי אלה שיבואו לשם יבואו לראות את זה, אין לי ספק שמי שיבוא להנה לא יחמיץ את הקיר. אלה שיבואו לראות את הקיר אולי ילכו לבית פרס. אני מקווה שהקיר הזה גם יסמל איזה בקשה או איזה אמירה שכן תבואו ותראו אותנו ותסייעו לנו, איזה אמירה כלפי חוץ ולא רק כלפי פנים. צריכים לרכז הרבה יותר ילדים מהסביבה לבוא לעבוד איתנו. אז איך הם ידעו על זה? עשינו קבוצה בפייסבוק והזמנו אנשים דרך הפייסבוק וזה הרעיון שלו. אני מצטרפת לקבוצה, יש לי פייסבוק. בבקשה, יופי. אני מקווה שכולם יבואו ויהיו חלק מהדבר הזה. עכשיו תגיד, זה Peace Wall City Arts יפו, קדם, הקבוצה, ותגיד לי, אתה חושב שיש מספיק ילדים בסביבה בכל 15 בתי ספר עבדו איתנו על... נכון? נדיה, כמה בתי ספר? יותר? בתי ספר וקבוצות צופים ונועה, יותר מ-20. כן, כן. עם כל הקבוצות. יופי, כן. נהדר. מסגרות. כן. מסגרות יש נועה. הרבה ילדים ביפו. אז אתה חושב שהילדים האלה יכולים להצטרף לפייסבוק? אתה חושב שתהיה אפשרות... ברור, אבל השאלה אם הם באמת רוצים להגיע לכאן ולהיות רציניים. יש אמרו שהם יבואו ולא באו. יסמין? כן? שאמרו שרוצים לבוא אבל לא באו. את חושבת שאחרי שהם יראו את זה היום בחדשות, בטלוויזיה, הם יבואו? כן, הם יתעניינו, כי הם יחשבו שתהיה עוד תוכנית טלוויזיה. בטח תהיה עוד תוכנית טלוויזיה. אז זאת תהיה התוכנית הראשונה, אבל יבואו עוד תוכניות. בהחלט, כן. למה צריך כאן שמש בקיר השלום? לא יודעת, אולי בגלל שעכשיו אנחנו קצת בערפל, כאילו כל היהודים והערבים ביחד, ואולי השמש הזאת, כאילו תאיר בוקר של יום חדש, עם יהודים והערבים ביחד. ואתם חושבים שהשלום אפשרי? כן. הבנות למען השלום שלנו זו קבוצה שאנחנו יצרנו למען השלום, התומכות בשלום, חברות שלי, כולן מגיל 25 עד 84. תגידי, מישהו... כל הבנות. הקשתות הן מקומיות, אבל הן גם windows to the world, ממש החלונות לעולם. וגם בגלל שהקיר הוא כזה קיר ארוך, אז מה שקורה, ברגע שאתה עושה את הקשתות, זו חזרה מתאימה לקיר ולסביבה,